בסדר גמור. שלום לכם. אחר הצהריים טובים לכם, למשתתפים. אנחנו עוד מחכים לאנשים. רק סוג אחד שחסר לנו, שזאת שמנסה להתחבר כרגע, של אבנר ויעל. עוד שנייה הם יכנסו, הם כבר היו פה וירדו מהזום, ואנחנו נוכל להתחיל. אני מדבר עם משה, לראות שגם הוא פה, ואפשר להתחיל. אפשר יהיה להתחיל, אשמח אפילו. בוא נראה, כי הוא חסר. אני רוצה להתחיל קודם כל לברך אותך שבאת, תודה רבה. הנה הקבוצה, אני אשמח לתת לך טיפה זמן איתם. בוא נראה. הנה רות כאן פה, רק חסר לנו את הסוג הזה ואפשר להתחיל. אין בעיה. מיני. מישהו כותב שיש לך בעיה בזום. שיש בעיה בזום. הבנתי. בוא נראה, אוקיי, אני רואה. יש פה איזה אחד מהריבועים, הוא שחור וכפו. רות. זה הסוג הזה שאמרתי. אוקיי, 100%. אז... אחר הצהריים טובים לכולם, אני מקווה ששומעים אותי. אנחנו נעבור בשעה הקרובה ביחד על אפליקציית הזום, שאני מבין שכבר חלקכם הורדתם אותה אל המכשירים. האפליקציה הזאת היא בעצם אפליקציה, וחשוב לי לומר את זה כבר בתחילת המפגש, שאנחנו באפליקציה הזאת היא לא... היא דומה ואפילו היא נוחה, אני אישית משתמש בה, היא מאוד נפוצה היום, היא אחת המובילות היום מבחינת הפופולריות שלה. חשוב לי לומר שכל אחד מהטלפונים שאתם מחזיקים בהם, טלפונים שהם טלפונים סמארטפונים, הם בהחלט טלפונים, כל אחד מהטלפונים האלה מגיע עם אפליקציה לעיבוד תמונה משלו, בדרך כלל זה מגיע כמובן built in לתוך המכשיר. האפליקציות מאוד דומות ובסך הכל עושות את העבודה לא רע בכלל, ככה שזה מאוד חשוב לומר שאם מישהו מאיזושהי סיבה אחרי המפגש הזה מרגיש נוח יותר עם האפליקציה בטלפון שלו, זה fair enough. האפליקציה של SnaSeed היא פשוט קצת יותר עשירה מבחינת מה שיש לה להציע, מבחינת התפריט שלה והיכולות שלה, אבל אנחנו לא מתכוונים להפוך אתכם להיות אשפי פוטושופ, וגם אין שום סיבה, אם כבר רוצים לאבד תמונה בעין, אם רוצים לאבד תמונה או להגיע לאיזושהי מקצועיות מסוימת, אני מציע לעשות קורס פוטושופ או לייטרום, לעבור לעבודה על מחשבים ולרדת מהנושא של עיבוד תמונה בטלפון. אם אפשר רק משה, שתוכל לעשות... כן. מיוט און, אתה יודע. כן. ככה שבסופו של דבר, זה הפתיח שהוא מאוד חשוב לי לומר, כי הנושא של עיבוד תמונה, בעיניי, הוא החלק האחרון של כל מהלך, של כל המהלך הצילומי. אני לא נוטה לשים את כל הדגש על עיבוד תמונה, וגם חשוב לי לומר שכל תמונה שאתם רואים גם בעיתון, ב-99% מהתמונות שאתם רואים בעיתונים, בוודאי במגזינים ובוודאי בגלריות או במקומות כאלה, כל התמונות האלה עברו עיבוד מעין, והן תמונות שלא צולמו והועלו לרשתות. אין דבר כזה כמעט, כי בסוף כל אחד אוהב לתת את הטאצ' האישי שלו, אחד אוהב לעשות דרמות, והשני אוהב תמונות מאוד, מה שנקרא, שטוחות נקרא לזה ככה, נטולות כל עיבוד וכדומה. אז האפליקציה שאנחנו מדברים עליה, אני כרגע מה שאני עושה, אני אשתף את המסך של הטלפון שלי, ואתם... אני מניח שרואים אותו, נכון, משה? רק תגיד לי, כן, לא. רואים? יופי. אז אנחנו פותחים את האפליקציה. מה שאתם רואים זה בשידור ישיר, כולל אתם תראו איך אני מנתק לאנשים את הטלפון בפנים, מה לעשות, הם מצלצלים תוך כדי המפגש, אחר כך אני מתקשר להתנצל.
אז אני נכנס לאפליקציות שלי, ואני בוחר את האפליקציה הזאת עם מעלה, זאת האפליקציה שנקראת SnaSeed, למי שעוד לא הוריד ובהמשך יוריד, אפליקציה שבסופו של דבר היא באמת נוחה לפעולה ועשירה. משה, אם אתה רוצה להקליט, אתה יכול, זה יהיה מאוד נוח להחזיר אחר כך. כדי מה שאנחנו, יש שתי אופציות לטפל, יש שתי אופציות שאנחנו מטפלים איתם, מטפלים בהם את התמונות. אופציה אחת זה שאני נכנס לאפליקציה וקורא לתמונה לתוך האפליקציה, אז זו האופציה מועדפת עליי וככה אני עושה את זה. אופציה שנייה זה פשוט לפתוח את התמונה על הטלפון, לחיצה ארוכה ו... יש שם תמיד איזה מין עיפרון כזה, שכשלוחצים עליו אפשר לבקש. לא הבנתי, יהודית, את שואלת, מתאים לאו בשבט. לא הבנתי. לטו בשבט. לטו בשבט? למה? סנאפסיד, אוקיי. עלה, כן. תסיד את הזרע. הזרע, כן. בכל אופן, אז יש אפשרות לבוא מהתמונה, ויש אפשרות לבוא מהאפליקציה. אני לוחץ על הפלוס, ואני נכנס לגלריות, כדי לקחת את אחת התמונות מהצילומים שאותם אני עושה, ואני סתם לא חשוב נבחר איזושהי תמונה, לצורך העניין נגיד את התמונה הזאת. וזאת התמונה שאיתה אנחנו נעבוד. ברגע שאני מעלה את התמונה לסנאפסיד, אוטומטית אתם מקבלים למטה שלוש אופציות. אופציה אחת תבניות עיצוב, השנייה כלים, והשלישית יצא. יצא מהמילה אקספורט, לא יצא החוצה, אלא יצא to export. את זה אנחנו עושים בסוף, זה הלחסן האחרון שאנחנו נוגעים בו לפני שאנחנו נפרדים. תבניות עיצוב זה אותם תבניות שאתם רואות, אגב, אני אראה לכם רגע, תסתכלו אליי על המחשב, כל מה שאני עושה זה בעצם אני מזיז דברים עם האצבע, ואתם יכולים לראות על המסך מחשב איך התמונות זזות ימינה ושמאלה, ככה אנחנו עובדים, רק עם האצבע, אין פה כלים אחרים, זה בכל זאת סמארטפון. אז בתבניות העיצוב יש פה כל מיני תבניות, אני יכול להפוך את זה לשחור לבן מהסוג הזה, ואני יכול להפוך את זה לזה נקרא מורנינג, צבעי בוקר וזה, אבל אני לא, כרגע לא, לא אם אני אוהב, זה תבניות מוכנות מראש, אם אני אוהב את זה, אני יכול בזה לגמור וללכת, אבל אני רוצה להראות לכם איך מגיעים לדברים, אז אנחנו לא נבחר, אבל שתדעו שיש כאן את האופציה הזאת לבחור, תבניות מוכנות מראש, שמישהו, זה מה שקוראים בהגה המקצועית פריסטים. אני לוחץ על ה-X כדי לא לבחור את זה, ובעצם אני עובר לכפתור שאיתו אנחנו נעבוד במרבית הזמן, שנקרא כלים. אני לוחץ על כלים, וברגע שאני לוחץ על כלים, נפתח לי התפריט של כל האפשרויות שיש לאפליקציה להציע, וכמו שאתם רואים, האפליקציה היא מאוד עשירה, והיא מציעה מגוון רחב של אופציות. מה שאני לא אראה לכם את כל האופציות, זה לא שאנחנו הולכים לעבור על מרבית על הכפתורים האלה, אני אראה לכם פה מספר כפתורים שאני אישית עובד איתם ברוב הזמן, אחרי ששנתיים וחצי אני עובד עם האפליקציה הזאת, אז יש, אני כבר באמת נוגע בקטנה בזה, אבל אפשר לקחת פה תמונות, ובעברית צחה לקרוא עליהם את הצורה, ולא תכירו את התמונה שאתם צילמתם, אפשר לעשות עם זה מה שאתם רוצים, להפוך להם את הצבעים, את הצורה, לעוות אותם, לשים להם פילטרים וכדומה, אם אתם אוהבים את זה, תשחקו עם זה אחר כך, תלמדו את זה ותעשו את זה, אני אראה לכם כמה דברים פשוטים, רגועים יותר, כדי לתת לתמונה קצת יותר ויביד, חיות, לתת להם צבעים, לתת להם אולי טיפה, כמו שאני אוהב, קצת יותר קונטרסט, כדי שיהיו קצת יותר דרמטיות, כי ככה אני אוהב, אבל זה אני. כל אחד מכם יש לו את הטעם שלו, וככל שתשחקו עם זה יותר ותהיו סקרנים יותר, תגיעו יותר עמוק לדברים, ויכול להיות שתגיעו בכלל לדברים אחרים שאני לא אוהב, אבל אתם אוהבים, ויש דברים שאני אוהב, שאתם אוהבים ואני לא אוהב, הכל בסדר. זה מותר וצריך, גם סדר הדברים כשאני אראה כאן, הוא לא הסדר שצריך לעשות. סדר הדברים שאני אראה כאן, הוא סדר הדברים שאני
מראה כאן, וזהו. זאת אומרת, אפשר לעשות כל דבר בכל סדר עבודה שאתם רוצים. אני אישית בדרך כלל מתחיל עם הכפתור הזה שנקרא כיוונון תמונה, כמו שאתם רואים כרגע פינה ימנית למעלה, וברגע שאני לוחץ על כיוונון תמונה, נראה לכם כאילו לא קרה שום דבר, אבל כן קרה בתצוגה. ואתם יכולים לראות שברגע שאני, עכשיו אני תסתכלו עליי, בקוביה הקטנה, ברגע שאני נוגע שוב במסך ואני מעלה את האצבע למעלה ולמטה, מופיע פה עוד תפריט קטן, שהוא התפריט של בתוך כיוונון תמונה. ואני יכול פשוט, מה שאני שם בתוך הסרגל הכחול, הנה דחינו את הלגרנות, אז מה שאני שם בסרגל הכחול, זה בעצם יהיה אותו עניין שאיתו אנחנו נעבוד. דבר ראשון שאנחנו עושים זה בהירות. אני עוזב את האצבע מהזה, מחזיר את האצבע והולך איתה ימינה ושמאלה. עכשיו, הימינה ושמאלה בעצם, אתם יכולים, מה שאני בדרך כלל עושה, אני עושה בדרך כלל תנועות חזקות כדי לראות מה הכלי שבחרתי, מציע לי, כן? אני רואה שמבהיר מאוד לכהה מאוד. אוקיי, אז עכשיו אני מבין מה הוא עושה. אני שם את ה... אתם רואים למעלה, יש שם מספרים כאלה, זה סתם, אני שם על האפס, זה המקום שבו התחלנו. ואני אומר, אני מכיוון שאני אישית אוהב תמונות קצת יותר קונטרסטיות, ככה אני צילמתי, אבל אני אוהב קצת יותר קונטרסטיות, כמו שאתם רואים, בין שני הזיתים הראשונים יש אור מסנבר, כן? זה אור של שקיעה, אני הולך הליכת ערב כזאת, ויש את האור של השקיעה, ואור חזק מגיע. בין שני העצים, וברקע שם יש מין ארפילים כאלה, זה יוצר ארפילים, אז אם אני אתן טיפה יותר כהות, זה מאוד יחזק את המקום הזה בין הזיתים, ורואים חזק את כניסת האור באזור הזה, כן? ככל שאני ככה סוגר יותר, אז האור הזה יותר נהיה קצת יותר כהה, אני אוהב להיות קצת יותר זה, אבל בעדינות, עוד הפעם, לא לעשות משהו כזה, כי לא היה לילה, וגם לא היה כזה חושך בשטירה שהלכתי, אז אני כן אתן לזה איזושהי קיעות מסוימת כדי לתת לאור טיפה יותר מקום בתמונה. עזבתי, אני שוב נוגע ואני עולה לניגודיות, ראיתם? בחרתי את ניגודיות, שמתי את ניגודיות בתוך הסרגל הכחול, עזבתי את האצבע, שוב אני נוגע במסך, ומזיז ימינה ושמאלה, וכפי שאתם יכולים לראות, התמונה באזורים הקהים טיפה מתקהה, אפילו טיפה יותר, מה שיוצר קונטרסט בתוך התמונה. עזבתי את המסך ושוב נגעתי בו, ואני יעלה עד לצלליות, ועכשיו אני אדבר עם הצלליות קצת יותר. צלליות, תסתכלו על הברושים בצד שמאל, אתם רואים שהאזורים הקיים נפתחים, כן? יש פרטים בתוך הצל או אין פרטים בתוך הצל? אז אני, וזה רק, ותשימו לב שזה קורה עכשיו בצלליות, רק באזורים שהם צל. אני לא, אני פותח טיפה את האזור הזה של הכהות הזאת, כדי שבכל זאת יראו על העצים שהם לא יהיו בלוקים שחורים ככה, כי כשאני הלכתי שם הם לא יהיו בלוקים שחורים, אז אני פותח, אופה, סליחה. אני פותח טיפה כדי שאני כן נראה בתמונה שיש שם גזע ויש שם ענפים, מה שנקרא פרטים בתוך השחור עם פרטים, קוראים לזה בעגה המקצועית, בסדר? טיפה אני משחק עם זה מעט, זהו. ואני עוזב, ואני יכול ללכת עוד קצת לרוויה, רוויה משחקת חזק מאוד, אתם שמים לב לירוק של הדשא ולצבעון, אפשר כמעט משחור לבן ועד צבעוניות, אז רוויה בעצם מה שהיא נותנת, היא נותנת את הוויביד, היא נותנת קצת יותר חיות, קצת יותר צבע, קצת יותר, שהירוק יהיה יותר ירוק, או אדום יהיה יותר אדום, אין פה אדום בתמונה. אז אנחנו ככה ניתן טיפה לנעשה את הדשא, טיפה ליותר ירוק, כי בכל זאת הוא היה ירוק, וכשגמרנו את כל מה שאנחנו רוצים מהכלי הזה, אנחנו מה שעושים, לוחצים על ה-V בפינה השמאלית התחתונה של המסך, אתם יכולים לראות, אני כרגע לוחץ, וברגע שאני לוחץ עליו, כל מה שעשיתי נשמר. לשאלתכם שלא נשאלה, אנחנו לא הורסים את תמונת המקור, היא בסוף חכה לנו שם, שאנחנו נייצא את התמונה, נעשה אקספורט לתמונה, שעליה אנחנו עושים את כל התהליך, התמונה המטופלת תגיע חזרה לגלריה, ותתיישב ליד תמונת המקור, ככה שאם לא אהבתם את התוצאה הסופית, תמיד תוכלו למחוק אותה, לחזור לתמונת המקור, ולהתחיל את התהליך מחדש, עד שתאהבו אותה. אז אני בעיקרון, אומרים לי שלא שומעים אותי, אז האם רק רות לא שומעת אותי, או כולם לא שומעים אותי? שומעים. שומעים אותי בסדר? כן.
כן? רות, אם אולי אפשר טיפה להגביר את הווליום של המסך, אני אשמח. שומעים טוב. שומעים טוב, אוקיי. הטלפון לא רחוק מהמרצה, כי המרצה יושב עם מיקרופון ישירות על יד הפה, אז הטלפון הוא ביד, אבל אני מדבר על זה, אז תנסי, אני מקווה שתשמעי יותר טוב. אז בעיקרון זה, זאת כל השיטה. הרעיון המרכזי, ואני עושה כרגע פאוזה ומסביר שהעבודה עם סנאפסיד היא מאוד פשוטה. אנחנו לוחצים על כלים, בוחרים את הכלי מהתפריט, מבצעים את הפעולה ועושים שמירה על ה-V הזה בפינה השמאלית התחתונה. אנחנו בוחרים את הכלים, בוחרים את הכלי, מבצעים את הפעולה ועושים כלי. וככה זה עובד וזה חוזר חלילה, עד שאנחנו מרוצים מהתוצאה. בסדר? הכלי הבא שאני רוצה להראות לכם, כלי הסיבוב. נמצא אחד למטה, מתחת לכיוונון תמונה, אם אתם מזהים, אני גם מסמן אותו עם האצבע. הכלי הזה בעצם מראה לכם שאני יכול ליישר את התמונה, זאת אומרת, לאזן אותה. אם יש אופק, כמו אצל שולמית, הים, אם יש לנו תמונה שבה רואים ים, כמו אצל שולמית שהיא בחרה לשבת בחוף הים. אגב, שולמית לוי, זאת אחת מהתמונות רקע הכי פופולריות בזום ever. כן. אנשים יש להם חלום כנראה להיות ביי סיישל, או כל מיני איים אחרים שנראים ככה, אז בכיף, אני מקווה שלא תתקררי, כי אני רואה שיש גם רוח שם. אבל בכל תמונה שבה יש, ותודה על הרקע כזה יופי של דוגמה בשבילי, אבל בכל תמונה שבה יש אופק, כמו אצל שולמית, אנחנו יכולים, אנחנו צריכים לראות שהקו הזה הוא מאוזן לחלוטין, אחרת הים נשפח, כי אי אפשר שים יהיה באלכסון. אין דבר כזה ים באלכסון, בסדר? ים באלכסון זה בדרך כלל מפל. אז אנחנו צריכים לראות שיהיה מאוזן. אז על ידי הכלי הזה שעכשיו בחרתי סיבוב, אני מאזן את התמונה ככה שהדבר, אין כאן כרגע הרבה מה זה תמונה כזאת שבאמת אין בה אופק ולא צריך יותר מדי לאזן, אבל בואו נגיד שכרגע עשיתי איזושהי פעולה, ואני לוחץ על V, פינה שמאלית תחתונה, וכך גם עשינו בעצם שמירה. עכשיו, בכלי הזה שנקרא סיבוב, או שאנחנו מוצאים את הקו המאוזן, שהוא הקו שאנחנו, לפיו אנחנו ניישר את התמונה, או שנמצא איזשהו קו מאונח, לא כמו הדקל שעל יד שולמית, כי הוא גדל באלכסון, אבל אם יש איזה בניין, או איזה עמוד חשמל, או משהו כזה, עמוד חשמל שלא נכנסה בו מכונית. אבל עמוד חשמל ששם אותו מיד, כמו שאחרי חברת חשמל שמה אותו, אנחנו נשים, הוא צריך להיות בעצם אחד הקווים הישרים, או איזשהו קו אופק מסוים, מה שיעזור לנו ליישר את התמונה. עכשיו, תמונה כמו שאתם רואים בתמונה שלי, אין בה הרבה זה, אז אנחנו צריכים להסתמך על העין, כי אין כאן הרבה עצים גדלים פה באלכסון, השער הוא עקום, אני מכיר אותו, אני הולך שם כל יום, העמוד, הכל פה זה נראית ישרה, אם היא נראית ישרה בעין, והיא לא באמת איזה עוקם עקום משהו במיוחד, אז מבחינתי זה בסדר, ואני לוחץ על שמירה. הכלי הבא שאני רוצה להראות לכם, זה כלי שנקרא חיתוך, פינה שמאלית עליונה. נסמן אותו כרגע, מזהים? ככה זה כן, ככה זה לא. בסדר? יופי. אז הכלי הזה הוא חיתוך, ואתם יכולים לראות שבקצוות של התמונה נוצרו אוזניים לבנות כאלה, זאת אומרת, אני עכשיו יכול לחתוך את התמונה. אני יכול, כל מה שיוצא מה, כל מה שנשאר, אפור כזה מסביב, זה יעוף מהתמונה ברגע שאני אשמור. אני יכול לקחת את התמונה ולהזיז אותה כלפי מעלה, אתם רואים? אני את כל התמונה אני מזיז, ואני גם יכול לבחור את מערכת היחסים, אתם מסתכלו, יש כאן מערכות יחסים למטה, יש כאן אפשרות לריבוע, מאוד מתאים לפייסבוק ואינסטגרם, למי שמנהל חשבונות פייסבוק ואינסטגרם, ואני יכול, אני יכול רק את החלק הזה, ואני יכול להזיז את הריבוע הנה, אני גם יכול לתפוס את הפינה ימנית עליונה, ואופה, ולהחליט שזה אותה תמונה. אם אני עכשיו לוחץ על V, כל מה שאפור מסביב נחתך ואף מהתמונה. אוקיי? זה חשוב שתבינו, אז אני תמיד יכול לחזור למקור, מה שאתם אומרים, אני מורח את התמונה חזרה לאזור שלה,
ואנחנו יכולים להחליט אם אנחנו רוצים לעשות 16-9, או 7-5, או 5-4, 4-3, וכך הלאה. ויש גם את האופציה החופשית שבה אני יכול לקחת ולעשות את התמונה הזאת ככה, או ככה, או כל דבר אחר, בלי לשמור על המערכת יחסים הזאת שאנחנו מדברים עליה. אז מכיוון שאנחנו ככה רק בשביל הפרוטוקול שאנחנו רוצים להראות, אז בואו נגיד שאנחנו נוריד טיפה מהשביל, נחתוך אותה בצורה הזאת. רגע, איך הגעת לזה? איך הגעת כאן לדבר הזה? למה? למה חיים? לא הבנתי איך הגעתי למה. לסט אפשרויות האלה, שאני מחזיק ליד... אתה רואה למטה אצלי, אתה רואה למטה אצלי ריבוע עם נקודות בתוכו? בכלים אתה נמצא? לא, לא, כמו שאני עכשיו, אני עדיין נמצא בתוך הכלי הזה שנקרא חיתוך. ברגע שאתה נכנס לתוך חיתוך... כן, כן, עכשיו ראיתי. אוקיי, אז יש את האופציה, אם אני לוחץ עליו, הוא מעלה לי את הגלריה שלה, זה תמיד ככה, כל כלי שיש בו גלריה מסוימת, היא נעלמת ברגע שאני מבצע איזושהי פעולה, ואני יכול תמיד להחזיר אותה ולבחור משהו אחר. אוקיי. בסדר? יופי. עכשיו, ברגע שאני עכשיו עושה שמירה, כל החלק האפור בתחתית של התמונה הזאת נחתך. בסדר? שאלות עד כאן? אני אשתה קפה. נדע. משה, לא אמרת לי שזה כיתה למתקדמים. הם טובים. הם מעולים, ברור. כלים. אגב, אם יש שאלות להפריע לי באמצע, אל תיתנו לי לרוץ קדימה כדי שאני אוכל שלא תישארו מאחור, ותמיד יש הקלטה, בשביל זה אמרתי גם, ביקשתי שיקליטו כדי שתוכלו לחזור תמיד לזה. אני אשמח אם תעשה מכחול. מי שאלה אותי? הרגע רציתי לעשות מכחול. אתה רואה, יש לנו טלפתיה, זה בסדר. לגמרי, לגמרי, משפחת בנימיני. יופי, אז אנחנו הולכים למכחול. מה שמך? יעל. יעל, אוקיי. מכחול. לוחץ על מכחול, רואים מתחת לחיתוך, שני מלמעלה. עכשיו, מכחול זה בדיוק אותו דבר, יעל, אגב, כמו כיוונון תמונה. רק שבכיוונון תמונה אנחנו עובדים, כל מה שאני אעשה יטפל בכל התמונה. אוקיי? אם אני עושה הקהיה, מקהה את כל התמונה. אם אני עושה הבהרה, מבהיר את כל התמונה. אוקיי? מכחול, זה בדיוק, תארו לכם, אתם זוכרים? בטח אתם לא זוכרים או שכן, אני לא יודע. מי צובע פה לבד את הבית? אל תרימו יד, כי אני לא. אבל מי שצובע לבד מכיר את הבעיה הזאת שמגיעים בסוף עם הרולר לתקרה, ושם אי אפשר להגיע לפינה, הרולר הוא עגול והפינה לא. אז תמיד שמגיעים לקצה של הקיר למעלה, הרולר נוגע בתקרה ומשאיר סימנים לא יפים. אז כל עוד זה קיר לבן, תקרה לבנה, נו שוין. אבל כשמתחילים עם צבעים, אז פתאום הרולר הצהוב נגע בתקרה לבנה, עכשיו יש לנו בעיה. אז מה אנחנו עושים? הולכים עם הרולר כמעט עד לקצה של התקרה, אתם רואים פה מעליי, כן? בדיוק את הפינה, איפה היצבע שלי, פה הנה, כאן, באזור הזה, אוקיי? אז אנחנו הולכים עד לכאן עם הרולר, ואז נשארנו בסוף, לוקחים מכחול ועושים עבודה עדינה, אוקיי? זה בדיוק מה שקורה כאן. אם אני עכשיו רוצה, סתם לדוגמה, לעבוד על כל האזור הזה של, נגיד, בואו נגיד שאנחנו רוצים את האזור הזה של האזור ה... נו, מה יהיה עם זה? כאן, את האזור הלבן הזה, אני רוצה לטפל בו קצת יותר, או שאני רוצה לפתוח פה קצת יותר בצללים, את הברושים, או את השער הזה אני רוצה, אז אני מגדיל אותו, בסדר? זה הרעיון. ואז, חיים, זה שוב לשאלתך, המכחול הזה שאתם רואים, אני כרגע נוגע בו, האפקט, מה שקוראים, ברגע שנוגעים בו, הוא פותח את גלריית המכחולים. אוקיי, יעל? ויש לנו הבהרה והקהיה, יש לנו חשיפה, יש לנו טמפרטורה, ויש לנו רוויה. הרעיון המרכזי הוא, זה שאני עכשיו לוקח מכחול, ואיתו אני עובד בעדינות על אזור אחד, ולא על כל התמונה. אם אני רוצה עכשיו לטפל, נגיד את אזור השער, אני עובד את השער הזה לתת לו קצת יותר דגש בתוך הזה. אז קודם כל אני מגדיל אותו. למה? כי האצבע שלי כמו נקניקיה. אם אני נוגע עכשיו במכחול, במסך של הטלפון, אני מכסה אזור נורא גדול. אבל אם אני מגדיל את האלמנט שעליו אני רוצה לעבוד, אז גם האצבע שלי פתאום הופכת להיות רלוונטית, כי תחשבו מכחול, צריך לעבוד משהו עדין מאוד ורק על אזור מסוים. עכשיו,
המכחול, וזה חשוב להבין, המכחול עובד על ידי זה שיש לו באמצע כתוב הבהרה והקיה, אוקיי? ויש חץ למעלה, חץ למטה. הבהרה והקיה 10, זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו, הכי בהיר, אני עכשיו מעביר את האצבע, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל פתאום כל השאר הופך להיות נורא בהיר. אתם רואים גם את האצבע שלי רצה כמו מכחול? רואים אותה שם? כאילו אני צובע, אני עכשיו סתם עשיתי, מה שנקרא סתם עשיתי ככה, כמו שאומר הגשש, אז אני מחזיר את זה 10 אובייקטים, ואני חוזר עם האצבע, ונראה לכם כאילו אני יודע, אבל אני כרגע בעצם מחקתי את מה שעשיתי. אבל אם אני רוצה עכשיו טיפה להבהיר, אז אני לוחץ על החץ השמאלי ושם שם על 5. 5 פלוס זה אומר טיפה יותר בהיר, כמו ש5 מינוס זה טיפה יותר כהה, אוקיי? אתם רואים על אתם רואים על השאר? אני מוזכר על השאר, אני עכשיו עשיתי אותו כמעט בצבע של הברושים. אני יכול כאילו לעבור על כל הקווים של השאר ולהקחות אותו, כאילו אני מעלים אותו, מה שנקרא כמעט, הוא לא ייראה חזק, הוא לא יבלוט. אתם רואים שעשיתי אותו מאוד כהה. אגב, כשאני עכשיו, תשימו לב, כשאני עכשיו הקטנתי את התמונה למצבה הרגיל, אתם בכלל כמעט ולא רואים את השאר, נכון? וכן עם האצבע אתה עושה את זה? עם האצבע? לגמרי, עם האצבע שלי. בסדר? תראה את זה על הטלפון שלך. מאיזה בחינה? את רואה את הטלפון שלי. מה שאתה רואה על המחשב זה הטלפון שלי. אגב, אני עושה את זה בזמן אמת. זה שידור ישיר של המכשיר. אז אם אני רוצה לבטל את זה, אני מעלה את החץ, אני עושה 10 אובייקטים, ובעצם אני, אתם רואים, החזרתי, מחקתי. עכשיו תראו שרואים את השער. אוקיי? אז אני עכשיו, כדי ככה טיפה הזה, נגיד שאני רוצה לעשות את השער קצת יותר בעיר, אז אני הולך על 5, זה יהיה עדין יותר, ואני עובר רק על על מסביב, על המקלות של ה... איך אתה מגיע למספרים? רואים את זה? מחיצים, משמאל לימין. אתה רואה שמימין ומשמאל למספר יש חץ אחד למטה וחץ אחד למטה? וחץ אחד למעלה? חץ למטה מוריד את זה למינוסים, והחץ למעלה מעלה את זה לפלוסים. בסך הכל שתי דרגות, 5 ו-10, 0, מינוס 5, מינוס 10. אוקיי? ואז מה שאני עושה כרגע, נו, מה יהיה? מה שאני עושה כרגע, זה בעצם, אתם רואים, אני מבהיר את ה... ולוחץ על שמירה, ועכשיו אתם יכולים לראות שהשער הוא פתאום יותר בולט בתמונה. גם כשהקטנתי את התמונה, השער הפך להיות מסגרת קצת יותר. שאלות? יודעים. אוקיי, מה? אתה יכול רק להסביר להם איך אתה מגיע למקומות האלה, פשוט עם השתי אצבעות ל... כן, עם השתי אצבעות, אם אני רוצה להגדיל מקום מסוים, פשוט עם השתי אצבעות, אני עם השתי אצבעות מגדיל, בסדר? אגב, אם אתם רוצים... אמיר, הפלאפון שלך עושה לנו רעש. לא, זה לא הטלפון שלי. זה שלי, זה שלי. רק פשוט להוריד אותו על... אז אנחנו עושים פשוט שתי אצבעות, כשנוגעים עם שתי אצבעות במסך, אפשר גם להזיז את התמונה ימינה ושמאלה. עם אצבע אחת התמונה לא זזה, עם שתי אצבעות התמונה זזה, אוקיי? זה חשוב להכיר. יופי. אז אתם מבינים? אז אני אומר עוד פעם, למה אני עושה את זה? אם אני עכשיו נוגע עם האצבע בשער, אני מורח את כל השער, ויהיה מאוד קשה לעבוד... מאוד קשה לעבוד הדין, אז כדי לעבוד הדין על המסך, על הזה אני צריך להגדיל את הזה, ואז האצבע שלי היא הרבה יותר עדינה כשהיא עובדת רק על הקווים. בסדר? זה עניין של יחס אצבע ואלמנט על המסך. אמיר, מה נותן לנו הריבוע למטה מצד ימין? אפשר לבחור? כשאני הגדלתי את התמונה, קיבלתי איזה ריבוע בצד ימין. בצבע כחול. נסעת פעם לחול, חיים? יותר מפעם אחת, כן. יופי. אני מניח שאתה עוד נסעת לפני הווייז, עוד היו מפות. אתה זוכר את הקטע הזה שהיית נוסע, נגיד, ליער השחור בגרמניה? כן. זוכר, אנחנו כבר... אפילו אני עוד זוכר בתור איזה... ואתה זוכר שיש את הקטע הזה במפה, שאתה מגיע לאזור מסוים, אז לוקחים את האזור הזה ומגדילים אותו, ועל המפה הגדולה מסמנים לך ריבוע כחול, ואומרים לך, הריבוע כחול זאת ההגדלה בצד ימין. עכשיו, תראה, עכשיו תיקח את האצבע ותגדיל את המסך, תסתכל אצלי, אוקיי?
עכשיו, אם אני לוקח את, המס... את העיגול, הריבוע הכחול ומזיד, תסתכל אצלי, חיים. חיים. אתה רואה, הריבוע הכחול שלי נמצא עכשיו בפינה השמאלית של הלבן, למעלה, נכון? מה שאתה רואה על המסך, תסתכל על המסך שלי, מה שאתה רואה על המסך שלי, העץ הזה, העלים האלה, זה החלק שיש בתוך... פינה השמאלית העליונה של העליונה. הפינה. אם אני עכשיו אזיז את זה ככה, אתה מבין? אבל פינה הימנית של התמונה. זהו, מראה לך. אם אני עכשיו לוקח את זה למטה, זה הפינה הימנית התחתונה של התמונה. תחתונה. זה מה ש... אוקיי. כאילו, זה סתם נגיד, נגיד אני בגרמניה, ורוצים להגדיל רק את העיר שטוטגרד. אבל אז אתה, על המפה, במפה הקטנה מראים לך את כל גרמניה, בכחול אומרים לך זאת שטוטגרד, ובגדול הזה אומרים לך, זה ההגדלה של שטוטגרד, אוקיי? צורך העניין. האם הייתי מספיק ברור? מאוד. אוקיי. תודה. בבקשה. אז זה העניין של הפסים האלה. עם עוד שאלות, אני עובר לכלי הבא. כלי הבא שהוא כלי שאני דווקא אוהב אותו, אבל צריך גם כן לעבוד איתו בעדינות, זה הכלי של תיקון, הפלסטרים. מזהים אותם? הפלסטרים, כמו צלב כזה. שני פלסטרים, זה נקרא תיקון, זה כמו פוטושופ שמוריד כתמים מדוגמן, את ה, נו, איך קוראים זה, את החצ'קונים, או את הנמשים, או לא יודע מה עוד, שלא מצא חן בעיניו, אבל עוד פעם. ריטוש, נכון. הרעיון המרכזי בפוטושופ זה שאפשר לעשות הכל, אפשר באמת לעשות אור יותר יפה, להוריד קמטים, לסדר את החיים, טיפ טופ, אבל לא אמיתי. זה מה שנקרא פוטושופ לעניים. זה פוטושופ קטן. זה להוריד כתמים קטנים, כאלה שמפריעים לי, או כאלה שלא התכוונתי שיהיו בתמונה, ופתאום התמונה יצאה מדהימה בעיניי, ופתאום איזה שקית של במבה על הרצפה. ובא לי ככה ככה שלא תהיה שקית של במבה. בסדר? אז אני יכול, צורך העניין, נגיד שפה אני, אתם רואים את העלה הזה פה במרכז. רגע, אמיר, אולי את השאר, כי זה יותר ברור. את השאר, אוכל עם... שנייה אחת, אני אסביר, רגע, אני אסביר משהו בעצם. העבודה של הכלי הזה, אנחנו עובדים על פיקסלים. הפיקסלים הם הדיגיטליים, והם בעצם פיקסלים שאם אני נוגע בהם, בכל נקודה שבה אני אגע, זה יחתוך את הפיקסלים שבהם נגעתי, תכף תראו איך זה קורה, ויקח פיקסלים מצבע הכי קרוב שיש מהסביבה הקרובה, וידביק אותם במקום. זה בעצם הרעיון של הכלי הזה. עכשיו, אם אתה מבקש ממני, משה, להוריד את השאר, יכול להיות שזה יהיה פה, שזה יעבוד בגלל שהרקע מאחורה הוא מין רקע כהה כזה ולא יראו את הזה, אבל תסתכלו מה קורה סתם, אני עכשיו מעביר יד בצורה גסה, אתם רואים את החלק האדום על המדרכה, אני עוזב. כל האזור הזה נחתך, עכשיו אתם רואים שיש שם משהו לא טבעי, נכון? רואים באלכסון שם משהו שנראה לא טבעי, אגב, לא בטוח שהייתם רואים את זה אם לא הייתי אומר לכם, אבל איכשהו תסתכלו, אתם רואים, אני משחק עם ה... אתם שמים לב לתנועה הזאת? אוקיי? בגלל שיש איזשהו משטח שהוא משטח, משטח מחוספס או דומה כזה, אז עבודה קטנה לא תיראה. כאילו, נגיעה קטנה, עלה קטן או משהו, לא ייראה. אבל ברגע שאני אלך משהו קצת יותר גס, אתם תראו שאתם שמים לב זה כבר לא חותך טוב, זה כבר לא מראה טוב, זה כבר מטושטש, שיש שם משהו לא טבעי. תמונה כזאת, גם אם אני מראה לכם אותה בלי שהייתם רואים איך אני עושה את זה, הייתם אומרים משהו פה לא מסתדר לי, יש כאן משהו שאני לא... זה בולט בעין, תשימו לב. תשימו לב על הדשא, יש כאילו דשא על המדרכה, או מדרכה על הדשא, הירוק יתערבב עם ה... כי זה גזע, אתם שמים לב לקטע הזה? רגע, אבל יש לי שאלה, הוא עובד כמו הפוטושופ ככלי דגימה? כלומר, אני לא חותכת, אני באה ודוגמת ממקום ליד, ומביאה את זה, ואז מחסה כמו הפצעים. הוא לא דוגם, מה שהוא עושה הוא קודם חותך ומביא מפיקסלים קרובים. בגלל זה כדאי תמיד לעבוד, מה שנקרא, הייתי, נגיד אם יש פה איזה עלה לבן כזה שאני רוצה טיפה לו, את רואה את האדום הזה שאני מוריד את העלה הזה עכשיו? כן. אני עוזב את האצבע, אם אני עכשיו אחזיר חזר, את לא תדעי שהיה פה עלה.
כי העבודה היא כל כך קטנה, אבל אם אני עכשיו, בואי ננסה להוריד את השער לצורך העניין, אני אעשה משהו. הוא יתשתש, זה יהיה מטושטש. כן, כי זה לא ייראה טוב לצורך העניין, זה לא יחתוך טוב, את רואה מה קורה? כן, לגמרי. זה, בואי ננסה אפילו להוריד אולי את המקלות של השער, נראה מה הוא עושה. לא, זה לא בא טוב, זה... זה בא לסקית רמבה, כמו שאמרת. אולי עכשיו, הנה, יכול להיות שעכשיו ככה קצת טיפה, לא יודע, זה, לא יודע, בקיצור, אולי קצת עשה. סליחה, באיזה כלי השתמשת? מה? באיזה כלי השתמשת? אמיר. השתמשתי בכלי שנקרא תיקון, הפלסטרים. אמיר, זה בסדר גמור, אני קונה את זה בשביל המינוס שלי. זה בסדר גמור. אוקיי, אז... זה הרעיון המרכזי של הכלי הזה. אישית אני מציע לכם לעבוד איתו יותר נקודתית, ולא לטפל בשטחים מאוד גדולים, כי הוא לא, בסוף הוא לא, אתם רואים את הנקודות, אני נוגע, אז הוא מעלים נקודות, הוא, לא, הוא יותר טוב בלהעלים נקודות קטנות ותיקונים קטנים, מאשר, ב, מאשר להעלים שטחים גדולים מדי. שאלות. אוקיי. אז... כמו כל כלי, מה אנחנו עושים כדי להיפרד ממנו? יש לי שאלה. שאלתי ולא קיבלתי תשובה, עכשיו אני צריך לענות. וי. אמרו, כן. רציתי לשאול לגבי הצבעים, הרי כל מה שאנחנו עושים תיקונים וניגודיות וכל הקונטרסים, זה הכל בפלאפון. הרי אנחנו עושים את הכל דרך הפלאפון. השאלה, אם אנחנו שולחים מהפלאפון למכון העתקות את ה... להדפיס לנו תמונה, מה קורה? כאילו, איך הצבעים? קודם כל, אני לא יודע מה זה מכון העתקות, אני... לפיתוח תמונות, הרי זה תמונות... זה מה שאת רואה על המסך, זה מה שיקבל אותו מכון או חנות כזאת שמדפיסה. אתה צריכה לשלוח להם את זה בקובץ נורמלי ולא בוואטסאפים. עדיף תמיד תמונות שצולמו, שיהיה להם לפחות 2 מגה בייט. לא, התכוונתי לעיבודים שאנחנו מאבדים. העיבודים תמיד פוגעים בתמונות. בסדר? הם תמיד פוגעים באיכות התמונה, בכל מקרה, זה חשוב לומר, ככל שאינם, בגלל זה אני לא אוהב לעשות עיבודים גסים מדי, ובכלל תמונה שמצלמים בפלאפון, להגיד לך שלעשות ממנה תמונות להדפסה זה טוב, פחות מיותר, אפשר לעשות תמונות, אם המצלמה שלך מצלמת בשניים, שלושה, ארבעה ושבעה מגה בייט, זה בסדר, אז התמונה היא בעלת משקל ונפח כן. טוב. לצילום, אם היא שוקלת 50 קילו בייט, וזה חבל על הכסף, אלא אם כן את נורא אוהבת אותה, או את אוהבת את התוצר, אלה תמונות שיותר מתאימות להעביר לתצוגות בפלטפורמות דיגיטליות כמו פייסבוק, אינסטגרם וכדומה. בסדר? אלה לא תמונות טובות להדפסות, ובטח לא להגדלות, הגדולה, את יודעת, מטר על מטר בסלון, או משהו בסגנון הזה. אז אני ממליץ, אבל בכלל, עיבוד תמונה תמיד יפגע בתמונה דיגיטלית. אני לא מדבר על... בסדר, אני שוב לוחץ... בבקשה. אני שוב לוחץ על כלים. הכלי הבא שאני רוצה להראות לכם מסגרות. ושוב, אותה גלריה, לשואלי הגלריות, אז המשבצת הזאת למטה היא הגלריה, איתה, אם אני מעלה ומוריד גלריות, כשזה כחול זה עובד, כשזה שחור זה לא פעיל. וכאן אני יכול לבחור איזה מסגרת אני רוצה, מסגרת נגיד מספר אחת, היא מסגרת לבנה, ימינה ושמאלה על המסך תקבע את גודל המסגרת, אובי המסגרת, הרוחב יותר נכון, בסדר? אני יכול מסגרת שהיא מעוגלת בקצוות, אתם רואים, התמונה עכשיו מעוגלת, אני יכול מסגרת שהיא כזאת, יש איזה משחקים כאלה של, כמו שאתם רואים, כמו פילים ישן, זה הכי דומה לפילים ישן, מי שככה, מתקופת הפילים, מי שצילם בתקופת הפילים, ימינה ושמאלה, מה שאני עושה זה ימינה ושמאלה על המסך, וזה קובע את רוחב המסגרת, כל אחד מה שהוא אוהב, יש כאלה שאוהבים מדים מסביב, יש כאלה שאוהבים את זה גס בצורה הזאת, יש כאלה שאוהבים את הביניים, אפשר לבחור משהו בסגנון הזה, זה הכל תלוי, בואו נגיד שאנחנו שמים את זה, בסדר? אין כאן הרבה מה לעשות, ואני פשוט לוחץ על V, ובזה אני שומר. בצבע שחור, מה? בצבע
אפשר לעשות במסגרת בצבע אחר? לבן או שחור, זה מה שהוא נותן. את האופציות של מסגרות, זה האופציות שאת רואה כאן. אגב, שימו לב מה קורה, כי כרגע קבעתי מסגרת, אם אני אעשה עוד, קובע עוד מסגרת, אז זה כמו מסגרת בתוך מסגרת. שמתם לב? אתם שמים לב? כן. אני יכול להמשיך עם זה, מסגרת, כי כל פעם הוא שומר, כל פעם שאתם עושים שמירה, אתם קובעים את מה שזה, שזאת התמונה. עכשיו, אני את כל הדבר הזה יכול עכשיו ללחוץ עוד מסגרת אחת ולעשות שמירה, ואתה שומע לב זה כבר. אפשר לשחק עם המסגרת בתוך המסגרת? כאילו זה יהיה רב-ממדי כזה של תמונה בתוך תמונה? אתה יכול, זה סוג של, כן, מה שאתה יודע, נגיד אני עושה ככה ועכשיו, אתה רואה מה אני עושה? אני קובע, אתה רואה? כי זה כאילו עוד מסגרת, אתה רואה את הכפילות הזאת? הנה, קבעתי ושמירה. ויצא משהו נחמד, עוד, כאילו עשיתי שלוש מסגרות פה, אתה מבין חיים? זה הכל משחקים, כל דבר, המשחקים הם קובעים, זה פתאום מנתק את התמונה בכלל, זה לא סתם תמונה בתוך מסגרת, היא פתאום מקבלת כאילו טיפה עומק, אז זה משחקים שאני עם הזמן ציחקתי והסתקרנתי וזה, מודה שפחות אוהב את התוצרים האלה, אבל לפעמים, אם משה רוברטו נותן לכם משימות, והמשימות האלה, אתם צריכים, רוצים למסגר משהו, אתם רוצים לשים, תכף אני מגיע לחשיפה כפולה, אתם רוצים לכתוב משהו, אלה הדברים שאתם רוצים לייצר משהו נורא כהה, כי אתם רוצים להעביר איזשהו מסר של, לא יודע מה, אתם רוצים להעביר מה מאוד בהיר, מסר של שמחה או מסר עצוב, או כל מיני, תשחקו עם הדברים, כי בסוף כל הרעיונות האלה הם דברים שאיתם, תמונה היא צולמה, אבל אחר כך אפשר להמשיך לאבד אותה בעין, ולהניע אותה למקומות אחרים לחלוטין, ויוצאים דברים מאוד יפים. אז איך אומרים? לשיקו לכם. כל אחד באמת מה. סליחה, עשית מסגרת בתוך מסגרת, אחרי כל פעולה אתה עשית V, ואחר כך... בדיוק, אני עושה V, עוד הפעם בוחר מסגרת. V, עוד הפעם מסגרת, וככה אני בעצם נכנס לזה, בסדר? היא לא עולה בגדל על הראשונה? המסגרת השנייה לא תעלה בדיוק על המסגרת הראשונה? הנה התשובה לפניך. לא, איך היא הגיעה לזה? עשיתי עוד הפעם, אז היא הגיעה עוד מסגרת. מה עושה המסגרת? היא מזיזה את התמונה קצת, ומסביב היא מייצרת מסגרת, וככה עוד פעם, עוד פעם. הבנתי. טקסט. לחצתי על טקסט, על יד המסגרות, הופיע כאן שורה שיש להקיש פעמיים, ברגע שאני לוחץ כאן פעמיים, הוא נותן לי את האופציה לכתוב משהו, אתם רואים על המסך מופיע לי המקלדת. שפמתי למעלה אדומים, ואני עושה אישור, ועכשיו כתוב כאן משהו, וכרגיל עם האצבע אני יכול להזיז את זה, לשים את זה פה, עם שתי אצבעות אני יכול לסובב את זה, ולשים את זה פה ופה ופה, וככה ואמא ודוניה, וגם אני יכול, שימו לב באמצע, שוב, הקלפים בצד שמאל, מתוך שלושת האייקונים, אני לוחץ על הקלפים, אתם רואים סגנון, ברגע שאני לוחץ על זה, מגיע לי פה גלריה גדולה מאוד של סגנונות, ואני יכול להתחיל את המשחקים, שבהם אני, הכתוב נשאר ומשתנה כל הזמן לפי הצורה של ה... איזה סימון? במה לחצת? איך הגעת? על הקלפים, אתה רואה למטה שלושה קלפים, אצלי זה בכחול כרגע. אה, זה? כן. ואז אני בעצם משחק עם הדברים, וכל דבר כזה אני יכול כמובן נורא להקטין, ולשים אותו כאן בפינה, ומה שאני רוצה. איך הגעת לקלפים? נגעתי בהם. איך הגעת לקלפים? נגעתי בהם. לא, את תיגע בטקסט. אתה צריך להיכנס לטקסט. כן, נכנסתי, אבל מופיע לי כל מיני דברים בעיגולים, לא, ואותיות, לא, אין לי את הצורות שאתה אמרת. אז תזיז את זה ימינה ושמאלה, עד שתמצא. תקן. תקן אצלי. אני גם השתמשתי בזה, אבל שמתי לב שכשאני בוחרת עוד פעם טקסט, אז ואחרי שעשיתי שמירה, הטקסט הראשון אין לי שליטה בו. כלומר, הערב טוב מעלה אדומים.
תעשי דאבל קליק על... את רואה אחרי? אני עשיתי זה, את רואה? אני במצב הזה, אני עושה דאבל קליק על מעלה אדומים, עוד הפעם חזר לי הזה. כן, אבל אם בחרתי עוד טקסט, כאילו... אז נכון. בנוסף. כי בחרת עוד טקסט, כי זה כמו עוד תמונה. אז הטקסט הראשון הוא כבר שקופית, הוא לא... אין לי שליטה בו. הוא שם, אבל אני... כן. את יכולה לחזור אחורה עם החיצים, תכף אני אראה לך. אני אסתכל, שנייה אחת שלווה. באמצע אני לוחץ על הטיפה. עם הטיפה אני יכול לקבוע את רמת השקיפות. אופסיטי, כן. בסדר? אני יודע. ועם ה... גוון. הגוון, אני יכול לקבוע מה יהיה הצבע של הטקסט אדום. תראו איזה מגוון גדול מאוד של צבעוניות יש פה. וברגע שאהבתי את זה, לחצתי על שמירה, ובזה זה הפך להיות חלק מהתמונה. עכשיו, שלווה, אנחנו מחזירים אחורה על ידי החץ בפינה השמאלית עליונה. את רואה החץ מעל קוביות? כן. אם תלחצי על החץ הזה, כן, נפתח לי זה, ואז ביטול. ראית? כן. אני שוב לוחץ על זה, אני עושה ביצוע פעולה נוספת, אני מחזיר את זה. הבנתי. אבל אם אני עדיין עם כל ה... אם יש לי למשל 5-6 כוכבים כאלו בצבעים שונים, ואני רוצה... נכון, את צודקת. לעבוד על אחד מהם, אין לי אפשרות. לא, לא. אוקיי, בסדר. לא שאני מכיר, אני מודה. בסדר, הבנתי. אני פעם לא ניסיתי את זה, אבל זה בסדר. לא, לא, אין. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם זה חשיפה כפולה, נמצא ליד החשיפה הכפולה. אתם רואים? אני מחזיק את זה, זה העיגול למטה בפינה אם אני תחתונה. אתה יכול לא להסביר מה זה חשיפה לפני שאתה עושה? מה אנחנו מחפשים שם? שני עיגולים. חשיפה כפולה, שני עיגולים. עכשיו, חשיפה כפולה זאת לא חשיפה כפולה באמת, מה שאנחנו עושים בחשיפה כפולה, אנחנו בסך הכל מביאים עוד תמונה ושמים על התמונה הזאת. זאת לא חשיפה כפולה כמו שאפשר לעשות במצלמות. בסדר? זה פשוט סתם להביא עוד תמונה ועוד תמונה ולשים אחת על השנייה, לייר מעל לייר, שכבה מעל שכבה. זה הרעיון של חשיפה כפולה. אני לוחץ פה על התמונה עם הפלוס, פתיחת תמונה, ושוב, היא מחזירה אותי, כמו בהתחלה, לאותה נקודה שבה אני בוחר מתוך הגלריות איזושהי תמונה שאני רוצה. אתם רואים אותה? אני יכול סתם לדוגמה להגדיל אותה מאוד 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 ולהשתמש רק מחלק ממנה כמשהו וכדומה. בסדר? אני גם יכול לקחת אותה ולשים אותה בפינה, אני יכול לשים אותה פה, זה יכול להיות דמות מעברי, זה יכול להיות דמות של שאהבתי, דמות שאני מתגעגע אליה. לא הבנתי. ואיפה אני מביאה את התמונה הנוספת? ברגע שאת לוחצת, את רואה את למטה, בשורה למטה יש תמונה כזאת עם פלוס? מיכל. כן. את רואה שמה מפלוס למטה? כן, כן. ברגע שאת לוחצת עליה, הוא פותח לך עוד הפעם את כל הגלריות שלך, ואת בוחרת, ברגע שהוא פותח את הגלריות, עכשיו תראו, חשיפות כפולות, או מה שקוראים פה חשיפה כפולה, זה משהו שצריך לתכנן אותו, סתם לבוא ולהתחיל לראות מה, אפשר לשחק עם זה, כל עוד אתם משחקים זה הכל בסדר, אבל אם אתם רוצים לעשות איזושהי משימה, רוצים להעביר איזשהו מסר או איזשהו משהו, אז תחשבו טוב מה אתם רוצים לעשות, זאת אומרת, תחשבו טוב מי תהיה התמונה הראשונה, מי תהיה התמונה השנייה, נגיד שהבאתי את התמונה הזאת עכשיו כתמונה שנייה על התמונה הראשונה, עכשיו אני הולך לטיפה, כשאני לוחץ על הטיפה, אני יכול לקבוע איזה תמונה תהיה התמונה השלטת, לפי רמת החשיפה, או איך קוראת לזה, שלווה? אופסיטי? אופסיטי. אופסיטי. אבל רגע, החשיפה... רמת השקיפות, הדחיסות. החשיפה זה לא סוג של פרוז'קטור? זה כמעט ביטל את הראשונה. מה זה? כמעט ביטל את התמונה הראשונה. אז בשביל זה אני אומר, את יכולה ללכת לעשות, את רואה, לשחק עם הטיפה ולעשות משהו כזה. ובצורה כזאת היא בעצם, את קובעת איזה תמונה מהתמונות תהיה תמונה יותר חזקה.
לצורך העניין, אפשר גם להביא תמונה שלישית, אבל לא נעשה את זה, כי זה באמת כבר הופך להיות מאוד סלט כזה, אלא אם כן, יש לכם שלוש תמונות שממש מתאים, שהן תשבנה אחת על השנייה באיזשהו משהו, שתמונה אחת תהיה יותר כהה, ותמיד תחשבו שהתמונה היותר כהה, אם זה העניין, תשימו אותה הראשונה, ועליה תוסיפו אחר כך את הנדבכים העליונים, גם זה מאוד חשוב בתמונות האלה, איפה... מה יהיה בצד שמאל, איזה גוף יהיה בצד שמאל, איזה גוף יהיה בצד ימין, וכך הלאה. למשל, אם רואים תמונה של בתים, לא יודע מה, והתמונה השנייה תהיה מה היה פה לפני 20 שנה. אני עושה אחד על השני. כן, זה רעיון יפה. בהחלט רעיון יפה, אם אחת תהיה צבעונית ואחת תהיה בשחור לבן, זה גם כן, אתה יודע, זה גם כן מראה את ההתפתחות. אותו מקום הכוונה. כן, אם יש לך תמונות שצילמו פחות או יותר באותה זווית, משה, או תמונות שאחת בשחור לבן ואחת בצבע, זה יכול, זה טוב למקומות, אבל בואו נחשוב רגע, נגיד, על אנשים שאנחנו מתגעגעים, נגיד, סבים וסבתות שלנו, בסדר, יש לנו תמונה בשחור לבן, אתה שם אותה, ועל זה אתה שם תמונה של המשפחה, של דורות ההמשך, של הנכדים, אם הסבא וסבתא כבר לא איתנו, חס וחלילה, אז אנחנו שמים אותם, ואז אנחנו, אתה יודע, אתה שם ככה ביחד מראה כל מיני, את הדורות, או מה שזה, אתה יודע, דברים מהסוג הזה. יש המון משחק עם העניין הזה, אישית אני אישית, אבל עוד הפעם, זה רק אני, ברמה האישית, פחות אוהב את המשחקים האלה, כל הנושא הזה של... של טקסטים כמו שעשיתי פה, כן, כאלה, בוודאי אל תכתבו את השם שלכם בצורה הזאת כקרדיט לתמונה, יש צורות יותר נכונות לעשות את זה, אל תעשו את זה בצורה הזאת כי זה נורא בולט וזה לא נראה טוב, אבל לפעמים הטקסטים כן תורמים, אז תחשבו, תעשו עם זה, איך אומרים, בסום שכל, מה שנקרא, תעשו עם זה עם הרבה חשיבה, כל מה שקשור למסגרת, לטקסט ולחשיפות כפולות, הן יכולות מאוד להוסיף ולחזק תמונות, אבל צריך לעשות את זה באמת עם חשיבה. זהו זה, ברגע שאנחנו מסיימים את הסיפור הזה, אני לוחץ על V, וזאת התמונה הסופית שלנו, ועכשיו מה שאני עושה, אני עושה יצא. בסדר? כאילו, בצרך כל מה שאני צריך זה לשמור את התמונה הזאת. אני לוחץ פה על יצא, פינה שמאלית תחתונה, בוחרת שמירה, שזה שמירת עותק של התמונה. ואתם רואים כרגע זה מריץ, עושה פרוססינג של התמונה, הוא מאבד אותה לכדי זה, וכתוב לי התמונה נשמרה, וכשאני סוגר את זה, ואני הולך לתמונות. לתמונות שלי, אני אחפש רגע את התמונה, אתם יכולים לראות, שזאת תמונת המקור, והנה התמונה השנייה, אחת ליד השנייה. בסדר? היא תמיד חוזרת לאותו מקום, אתם אומרים, יום וב, ראשון בינואר, רמת השרון. בסדר? איזה יופי, אתה יכול אולי... מה? אתה יכול שוב להראות להם איך לשמור את התמונות? שוב? אם אפשר? כן, בהחלט. אנחנו הולכים לכאן, לוחצים על יצא, פינה שמאלית תחתונה, עושים שמירה. וזה שוב, זה שוב, הלך עכשיו לזה שלי, אני שוב אלך זה בטח יהיו לי שרב שתי תמונות כאלה, כן? אני אלך לגלריה שלי, ואתם יכולים לראות שחוץ משתי התמונות שמסומנות בבי, היא נוספה עוד תמונה. יש לי פעמיים את אותה תמונה, כי אני שלחתי אותה פעם שנייה, ואני יכול לשלח אותה עכשיו 100 פעמים, והיא תמיד, מה שחשוב לי לומר לכם זה שאם אתם... אל תיבעלו אם לא מצאתם את התמונה, כאילו, נגיד אתם פתאום ברח לכם משהו, ברגע שעשיתם יצא ושמירה, התמונה לא הלכה לאיבוד, היא איפשהו, מה שנקרא בגלקסיה של הגלריות שלכם, היא תמיד תלך, היא תתיישב תמיד בגלריה, בגוגל תמונות, היא תמיד תתיישב בגלריה ליד תמונת המקור. אז לא להיבעל, ללכת לגלריה ולחפש את תמונת המקור, אתם תמצאו שם את התמונה המעובדת גם כן. יש לי שאלה, אם רוצים לשנות את השם של הקובץ, אז איפה זה? איך אפשר? מה זה נקרא השם של הקובץ בתמונות? ברגע שאני שומרת, הוא שומר לי את זה כאותו מספר של התמונה,
ואני רוצה לקרוא לה שם מסוים. אז זה כדאי לעשות דרך המחשב, אני לא יודע אם בטלפון אפשר לעשות שמירת שמות אחרת, כי בטלפון היא נשמרת. אז איך היא ממוספרת? אצלי, לא יודע, תמונות אצלי לא ממוספרות. הן נמצאות שם, אני לא יודע אם ראית בגלריה, הן נמצאות, רגע, אני משקר. כן, אבל יש שם או מספר לתמונה. יש תאריך ביצוע. תאריך. אצלי זה, אתם רואים עכשיו? כן, הנה, תסתכלי. אצלי זה, את רואה איך זה מסומן? יום וב למעלה. יום וב, אחד ביד, זה מסודר לפי הקטגוריות של ימים ותאריכים. יכול להיות שאפשר לשמור משהו גם... הבנתי, אם רוצים לדרייב. בסדר. עכשיו, אם את מייצאת את זה לדרייב, אז צריכים לקרוא לזה. בדרייב עצמו, אגב, גם אם זה עבר לדרייב, הדרייב אגב ייתן לו, כן, הוא ייתן, הוא מתחיל להכניס לסוגריים, הוא זה, הוא יהיה כתוב שם, אני יודע מה, נגיד יהיה כתוב אמיר דורי, יביא אותה תמונה, בדיוק אותה תמונה, גם אם איבדתי אותה, וזו הרי אותה תמונה מבחינת הדרייב, אז יהיה כתוב אמיר דורי בסוגריים אחד, אחר כך אמיר דורי בסוגריים שתיים, את מבינה ככה זה, וככה זה מתקדם הלאה. בשיטה הזאת של הטלפון של, את רואה, אנחנו נמצאים בגוגל תמונות, כן? אז שזה הזה עם הפרח. זה, את רואה תמונות. כן, כן, כן. אז הוא מראה את את התאריכים שבהם צולמו, ובגלל שאני מפעיל מראה מקום, אז הוא גם מסמן, יש שם אפילו אופציה להראות לי על המפה איפה זה צולם. כן. מבחינת... יפה. זה פתח באופן אוטומטי תיקייה שנקראת SnaSeed, וזה שם שומר לי את הכל. נכון. אני לא פתחתי, זה פתח לי לבד. כששמרתי, מצאתי את זה שם. זכית מההפקר? לא, זה כמו כולם. ככה זה עובד בשיטה הזאת. כל אפליקציה שאת מכניסה לטלפון שהיא אפליקציית עיבוד תמונות, אם את מאבדת תמונות באפליקציה הזאת, אז יש, הוא פותח גם תיקייה שנקראת SnaSeed, וכל התמונות שאיבדת אי פעם בסנאפסיד נמצאות גם שם. אם את יודעת להגיע אליה, אז זה אפילו יותר פשוט ממה שאני הראיתי, כי לשם תגענה התמונות רק המעובדות. התמונת המקור נשמרת בגלריה שבה היא שמורה קודם. יש לי עוד שאלה. בבקשה. אני, כשאני לוחצת על אפליקציה, אז זה מגיע לי רק לקטע של התמונות שצילמתי. זה לא פותח לי את כל הגלריה. אם אני רוצה לבחור תמונות מתיקייה אחרת, איך אני עושה את זה? איך זה פותח לי את כל התיקיות כדי לבחור תמונה מאיפה שאני רוצה? למעלה, בצד ימין למעלה. יש לך נקודות, פסים. תסתכלי, אני כרגע לצורך העניין בסנאפסיד, אם אני עכשיו רוצה לפתוח, אני לוחץ על פתיחה בצד ימין למעלה, ואני לוחץ על ההמבורגר, זה השלושת הפסים האלה בצד ימין אצלי, זה נקרא המבורגר. את רואה את הגלריות שלי, יש גלריית תמונות, גלריית הדרייב, הדרובוקס, זה הענן שבו אני שומר, הגלריה של הטלפון וואן דרייב. אלה כל הגלריות שנשמרות שם התמונות שלי, בסדר? אני צריך לדעת איפה התמונות שלי נשמרות. אצלי בדרך כלל אוטומטית מגובות למה שקרה גוגל תמונות, הפרח שאת רואה למטה אצלי. הפרח הצבעוני של גוגל. יש לי שאלה, הלו? כן, שומע. בקשר לסנאפסיד, אפשר לעשות עם מה שעשית בסמארטפון, אפשר גם לעשות במחשב? בפוטושופ. מישהו שאלה אותי כבר, האם יש סנאפסיד במחשב, ואני אמרתי שאני לא יודע, ואז חזרו להגיד לי שיש סנאפסיד במחשב. מעולם לא חיפשתי את זה, כי אני במחשב, כצלם, אני משתמש בלייטרום, ולייטרום זו תוכנה מקצועית לעיבוד תמונות על המחשב. אני במחשב לא רוצה שום דבר שהוא אפליקטיבי לטלפון, לסמארטפון, כי על המחשב אני משתמש בתוכנות המקצועיות, ובטלפון אני עושה את זה מהר כזה, אני מצלם משהו, צ'יק צ'יק, אני מארגן לי את זה. מה שאני הראיתי לכם עכשיו בשעה, אני עושה בכלום זמן, כי אני באמת מכיר טוב את זה, ואני יודע בדיוק מה אני רוצה. אז מהר מאוד אני מגיע לזה, אתם ככל שתהיו סקרנים יותר ותתעמקו יותר בזה, וגם בסוף אתם, כל אחד תופס לו את כמה דברים ספציפיים מתוך הזה, אז אני עושה את זה בטלפון. אם זה כבר תמונות אמיתיות שאני באמת רוצה כבר, זה לא עניין של אמיתי, סליחה, כל התמונות הן אמיתיות. זה תמונות שאני מתעלה במצלמה. זה יותר גדול במחשב. מה? במחשב זה יותר גדול הכל, אז רואים יותר טוב. אז אולי פוטושופ אקספרס.
אז אולי תעשה עם או פוטושופ אקספרס, שזה פוטושופ שהוא בענן, הוא פוטושופ שיושב בענן ולא מתקין אותו על המחשב, יש לייטרום כזה, אבל אלה תוכנות שהן קצת יותר כבדות, וצריך קצת יותר משעה אחת לשיעור עליהן. בסדר. אמיר, תודה רבה לך על... בבקשה. תודה רבה. אני לא יודע אם אני יכול לצאת, אני מבחינת זה לא סוגר לך, אתה, זה נכון? אתה ההוסט? לא סוגר לי, אני ההוסט, ואנחנו מאוד נהננו מהשיעור שלך, היו כמה וכמה שאלות מאנשים. אני ממש שמח לראות אותך כאן איתנו, במעלה אדומים. אתה תמיד מוזמן אלינו, לתערוכות שלנו. אני עוד אגיע, ברגע שתהיה תערוכה מסודרת, גם שיגמר הסגר, שיהיה מותר לצאת ולהסתובב, אני גם מאוד אשמח להגיע ונראה את ה... אולי גם נעשה משהו ביחד במתנס, אני מבין שזו קבוצה שהייתה אמורה בכלל להתכנס באיזשהו מקום במתנס, או באיזשהו חדר, רק שהסגר הזה לא בדיוק לטובתנו, אבל כן, אני אשמח להכיר אתכם גם בעיניים, ולא רק בזומים. לפני שאתה הולך, אפשר לשאול שאלה קטנה? בבקשה. אני ראיתי פעם סרט על צלם מקצועי שצילם, והוא התקרב מאוד אל הפיקסלים, והוא גילה בתמונה שהוא צילם באיזה פארק, הוא גילה גבייה. גבייה? כן, הוא גילה בין השיחים שם, בגלל שהוא התקרב מאוד אל ה... הוא שיחק עם הפיקסלים, התקרב מאוד מאוד את זה, והוא גילה באיזשהו מקום שם גביעה מוסתרת. זה אפשרי או שזה בלוק? של אדם? כן. תראה, קודם כל... זה סרט ששם הוא צילם את זה, והוא בסך הדעת פיתח הרחבה... לא יודע להגיד לך בעניין הזה, חיים, כיוון שהבעיה העיקרית בהגדלה של פיקסלים, ככל שאתה תמתח, זה כמו טריקו, כן? אתה תמתח את הטריקו עוד ועוד ועוד, זה הופך לחורים כאלה גדולים, ואז הפיקסלים זה כבר הופך להיות תמונה מאוד מעוותת. מאוד מטושטשת. ככל שאתה מגדיל את התמונות יותר, האזורים האלה נהיים יותר מטושטשים, אז כן יש אפשרות שהוא יגדיל אזור מסוים, וזה עדיין... היה ברמה כזאת שזה לא היה מספיק מטושטש, והיה מספיק כדי לראות שיש שם עוד משהו בתוך השיחים, ומזה הוא גילה. עוד הפעם, לא יודע להגיד לך מה הוא בדיוק ראה שם, ואני מצפה שאני מגדיל תמונות, לא למצוא גביעות אצלי בתמונות לפחות. אבל זה חשוב איכות הפיקסלים בתמונה? ככל שיש יותר פיקסלים למילימטר מרובע לצורך העניין, התמונה היא בחדות גבוהה יותר. זה חשוב להבין. עכשיו, הטלפונים אפשר לשחק עם זה? מעט מאוד, כי טלפונים לא נותנים מידע, אבל אתה מצלם, איך אתה חושב שמצלמים תמונה של בר רפאלי ואחר כך מותחים אותה על 11-12 קומות בילון? הרי אם זה היה מצולם הטלפון הזה, אז היא הייתה כולה מפוקסלת. זה לא עובד. ותמונות ברמה אחרת, מצלמות שהן מקצועיות ומצלמות, אין, מה שנקרא מגה פיקסל בלי סוף, כדי שככל שאני אמתח, זה לא יהפוך למטושטש. אני רק רוצה להוסיף משהו. תודה, למדנו. חיים, אני רק רוצה להגיד לקבוצה גם, זה לא שייך לצילום, אבל בתולדות האמנות יש עוצר מפורסם בארץ, דורון לוריה, שווה לכם למצוא את הספר שלו, שיש יצירות אומנות גדולות, מפורסמות, שמתחתיהן יש ציור נוסף, והיום עם האולטרסאונד או כל טכנולוגיה אחרת, אפשר לראות את הציור שיש מתחת. אומרים שהעולם הזה מלא ביצירות אומנות שבחיים לא נמצא אותם, ואם נמצא אותם הם יהיו במקרה, כיוון שזאת הייתה השיטה, כיוון שלא היה כסף, אז השתמשו בבדים, אם האומן חשב שהתמונה שלו לא טובה, הוא פשוט הפך אותה וצייר על הצד השני, ודווקא האומנות, השחיות החמדה האמיתיות נמצאות מאחורי הבדים. כן, זה דורון לורי המומחה לזה, כן. כן, יופי, אז שיהיה לנו ערב טוב ותודה רבה לכם. ערב טוב, תודה לך. תודה לך, רוברטו, כל טוב. כל טוב, בכל הכבוד שעמדתם במשימה הקשה של שעה נוספת של התוכנה, אנחנו משתמשים בתוכנה, אנחנו משתמשים כי אני כן רוצה שהתמונות שלכם יהיו כמו שאתם אוהבים,
אני רוצה מחשבה תחילה בתמונה, אבל אני גם רוצה תיקונים קטנים, ללמוד מהתוכנה הזאת, מה אפשר לעשות, לשחק, להביא דוגמה. כתבתי לכם הרגע משימה, היא חדשה, שלקראת החג של ט"ו בשבט, אנחנו יכולים בוודאי לצלם, כתבתי לכם בוואטסאפ, יכולים לצלם את הטבע המדהים עם הימים היפים האלה, לצאת לטבע ולנסות דרך התוכנה לראות איך אנחנו יכולים להוסיף איזה מסר, איזה רגש, אולי משהו שאנחנו רוצים להגיד לגבי המסר מחאה על זה שהבן אדם הורס טיפה את הטבע, אולי אתם רוצים לעשות משהו שקשור לסיכרון ולצלם את הדברים שהם רגש בטבע ביחד, משהו שתפגשו בשבוע קרוב. אני אשמח לקבל את התמונה הזאת ביום ראשון שאני אוכל לעבד אותה. בדרך כלל מה שאני עושה, אני מעלה תיקייה, אני יכול גם להראות לכם את זה, אני מעלה תיקייה, בואו נגדיר את זה ככה, במיטינג אני אשתף, בבתיקייה אני מקבל את כל התמונות שלכם, את כל התמונות של הסנאפסיד, שמתי פה, אנחנו נסתכל במפגש הבא על כל התמונות שקיבלתי וכל השיעורי בית שלכם, אני מרכז אותם ככה, כל מה שבא אליי, ונוכל לעשות, נוכל קודם כל לראות אותם וליהנות, אבל בשביל זה אני צריך גוף של עבודות שאתם יכולים לשלוח, אני תמיד מוכן לקבל את התמונות ולעבד אותם, הם נמצאים כבר בתיקייה שלכם, אפשר להעלות את התמונות המקוריות של הטבע, ביחד עם התמונה שעשיתם עיבוד עם הסנאפסיד, משהו נחמד, משהו שיביא לנו מסר. אני גם אשמח אם תכתבו יותר את הכותרת של התמונה. לשיעור הבא אני רוצה להתחיל בשיעור מאוד מעניין, שזה נקרא תמונה בטקסט, שזה באמת אומנות של עצמה, לתת שם לתמונה שאנחנו מצלמים, ולהציג את זה לפי השם. טקסט בתמונה. אוקיי, זה הנושא של השיעור הבא. מאוד שמחתי לראות אתכם כאן. אני מאוד מקווה שהסגר ייגמר ונוכל להיפגש ולעשות את התערוכה שלנו ביובלים, ונוכל לשתות ביחד משהו ולא רק ככה מרחוק, לשתות את הקפה בים, ככה כמו שהתחלנו את השיעור. מאוד שמח שאתם פה. תודה רבה על התמונות. תודה רבה. ערב טוב, ערב טוב. תודה רבה. ט"ו בשבט שמח. ט"ו בשבט שמח. לשלוח את התמונות עד יום ראשון. ט"ו בשבט שמח. לשיעור הבא, מה להכין?